מה קורה חברים וברוכים הבאים לערוץ חמסין, וכמו שאתם רואים יש לי עוד חבילה מפופ קולצ'ה, הגיעה ישירות מאוסטרליה והיום אנחנו נפתח אותה ונראה מה יש לה בפנים. כמובן בסרטון הזה נעשה רק אנבוקסינג, ובסרטונים הבאים אנחנו נעשה סקירה מלאה על כל המוסרים שאני הזמנתי. כרגיל, הקישור לפופ קולצ'ה פה ממש למטה, אם מישהו לא יודע איך להזמין או משהו כזה, סרטון הדרכה איך נרשמים לבערוץ, איך מזמינים, כל מיני סופרים נקודות, כל הדברים, אז פה יכולים ללחוץ על האות I ולעבור לסרטון ההוא, אבל תראו את הסרטון הזה לסוף, הוא יהיה די קצר, ואחרי זה תרשמו לאתר וכל מיני דברים כאלו, מה שתרצו, סבבה? אז יאללה, עד עכשיו לא שמתי לב, אבל עכשיו אני הסתכלתי וראיתי, הסתכלו, כתוב פה פופ קולצ'ה, פאקט ביי רובוטס, אבל רובוטס סגור, ו-Real Humans and Greening Australia, הם כאילו צוחקים על האמזון ששם הרובוטים הקולוסים, פה זה Real Human, אנשים אמיתיים, אוקיי? אז יאללה, בואו נפתח את החבילה ונראה מה אני קיבלתי פה, וזה אמור להיות דברים ממש יפים. אני מזכיר אותם, החבילה הזאת הגיעה אליי תוך שבוע וקצת, עד שהם שלחו את זה, אז עם מספר מקב, הכל סבבה, והגיע, תראו, בואו נפתח אותה. אוקיי, פותח, ומה אני מגלה פה? אופה, תסתכלו, אני הזמנתי עיתון, פעם שעברה כל מיני דברים היו פה. אוקיי, אז פה יש את Spaceland Zombie של Call of Duty, תסתכלו, מגניב, ו-146 יש Really גם של Call of Duty, כלף. Okay. ובשביל מה אני הזמנתי את כל החבילה? זה מהדורה מיוחדת של מלך הריות, ואני הזמנתי אותו, תסתכלו, אובה! חבילה ענקית! זהו, אין פה כלום, אין פה כלום, שנייה אני מעיף את הקרטון. החבילה הזאת עלתה לי $38, שמה המון מוצרים, אנחנו נפתח כמובן ונראה מוצר מוצר מה שיש. כל מי שעדיין לא נרשם לרוץ, אז זה הזמן לעשות את זה, כדי לתפוס את הסקירה על זה. וכמובן, תסתכלו, כל פופ הזה עלה $6, אז אמרתי יאללה, אם זה $6 אני אזמין את זה על הדרך, כי אני אוסף את הסדרה של Call of Duty. $6, 6.44. משלוח של המוצר הזה עלה לי $17 או $19, לא זוכר בדיוק, אז אמרתי, הוספתי את ה... אלו, המשלוח לא השתנה, ברגע שהוספתי את הפופים המשלוח לא השתנה, אז אמרתי יאללה, אני אזמין עוד 2. רציתי עוד 3, אבל ב-3 כבר השתנה, אבל אמרתי אני אזמין רק 2, אוקיי? סבבה. אוקיי חברים, אז בזה בטוח אני אלך אפתח את זה הבין הראשונים. אז אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, אל תשכחו, הקישור יהיה פה בתגובה מוצמדת, אל תשכחו להפעיל פעמון כדי לפספס את המלך הראיות, ממש דברים מגניבים יש פה, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.